עכשיו אנחנו נחזור לנושא שאיתו התחלנו, הרצון לקדם את הדו-שיח בין יהודים לערבים גם בתקופה המתוחה הזו. לא תוכל להתעלם, אמרנו, זה מדובר בכינוס שנערך זו השנה השלישית, ואיתנו מאיה גרשוביץ, שלום. שלום רב. אז ספרי לנו מה קורה בכינוסים האלה. מה שקורה זה ששלוש שנים מקיימים בחנתון, במכינת חנתון, כנס בו מזמינים יהודים וערבים. מכינת חנתון, נאמר למאזינים שזה בקיבוץ חנתון בצפון. נכון. בכנס מזמינים מהאזור יהודים וערבים בני שירות לפני צבא או לפני שירות לאומי או בזמן צבא, בזמן שירות לאומי. אנשים, טוב, אנשים שפשוט רוצים לבוא ולדבר ולקדם את היחסים בינינו. ואתם ישבתם בסוף השבוע הזה? היום היה כנס, הגיעו לפה כ-130 אנשים מהאזור, נערים ונערות, והגענו, הגיעו לפה אנשים, ופשוט דיברנו, שוחחנו, הכרנו אחד את השני, למדנו ביחד, דיברנו ביחד, במטרה פשוט לקדם את היחסים בינינו. ומה ראית מטריד את האנשים שישבו שם? אגב, בני כמה הם? בני 17, 18, 19, 20, ככה בטווח הזה. ואיך יוצרים את המפגש? מי יוזם אותו? מי שיוזם את זה זה המרכז החינוכי בחנתון, שמתוכו מגיעה המכינה. המפגש הזה אורגן על ידי צוות במכינה, שנקרא צוות קהילה, שאחראי על הצוות מחוץ למכינה. ומה שקרה זה פשוט הזמנו אנשים, דיברנו, חקרנו ודיברנו, ראינו מי אפשר לדבר, עם מי אפשר לפנות, פנינו אל המון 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 אנשים. כי אנחנו מדברים לא רק על המגזר הערבי, אלא גם על המגזר הבדואי. לא רק על המוסלמים, אלא גם על נוצרים. היום הגיעו לפה ערבים נוצרים, ערבים בדואים, ערבים מוסלמים. ניסינו להביא כמה שיותר אנשים, כל אנשים שרוצים להגיע הזמנו. וזה מי שהגיע בסופו של דבר. וכשנחזור לשאלה ששאלתי קודם, מה מטריד את האנשים שאיתם את נפגשת? מה שמטריד את האנשים שנפגשנו איתם, זה שאנחנו חיים פה קרוב אחד לשני, במרחק של 5 דקות נסיעה, לפעמים אפילו 5 דקות הליכה, ואנחנו לא מכירים אחד לשני. אנחנו חיים פה ביחד, אבל לחוד. ויש רצון לקרבה, יש רצון להיכרות, ואין את הדבר הזה, ולכן יש מפגשים כדי לקדם את הרצון הזה. את הצלחת ליצור קשר עם מישהו שאת יודעת שאת גם תתקשרי אליו בטלפון, לא באמצעות המפגש הזה? אני אמינה שכן. קודם כל, המפגש הזה היה פלטפורמה למפגשים נוספים, לפעילות נוספת. אני יודעת שאני הכרתי היום מישהי שעושה שירות לאומי, שהיא תבוא לפה ותלמד איתנו יחד במכינה. ושיהיה מפגשים נוספים, ושיהיה המשך. כלומר, זה לא יהיה חד פעמי פעם בשנה, אלא נוצרו מערכות יחסים שאפשר יהיה להידבר גם בהמשך. זו הייתה המטרה, ואני חושבת שהיא הושגה בכנס הזה, כי באמת פותחו קשרים, אפילו נפתחה קבוצה בפייסבוק ככה בצורה ספונטנית, וקבוצה פעילה אפילו, למרות שהיא נפתחה רק היום. ובאמת, אני מאמינה שהצלחנו להשיג את המטרה הזאת. אנשים באו לפה, אנשים הראו רצון לקשר, רצון לקרבה. זה בא ככה משני הכיוונים, וזה היה מאוד יפה. ואנחנו מקווים שיהיה לזה באמת המשך. תודה רבה, מאיה גרשוביץ.